השם, שפתי תפתח ופיגיד תהילתך. בנות ישראל הקדושות, נשמות ישראל הקדושות, אהובות יקרות, בנות מלך, תזכרו דבר אחד, אנחנו יהודים. יהודים הם הבנים של בורא עולם, של מלך העולם. יהודי ופחד לא הולך ביחד, לא לפחד משום דבר, מכלום. רק להאמין שהשם טוב וכל מה שעושה טוב, וכרגע זה הסתרה שבתוך הסתרה, אבל המטרה והתכלית והסוף זה טוב. רציתי להעביר לכם משהו שקראתי בחוברת קטנטונת שפרסם הרב שלום הראש שליטה, שנקראת משיח זה לא מה שחשבתם, שמאוד חיזקה אותי, ואני רוצה לשתף אתכם לגבי המשיח, שכולנו מבקשים משיח. אין אחד שלא מבקש היום משיח. אלא מה? שהרבה אנשים מתפללים ומבקשים משיח מתוך הצרות הכלליות והפרטיות של עם ישראל, מתוך המצוקה, מתוך הפחדים, מתוך החרדות, מתוך הלחצים. ובעצם הוא אומר שבזה חידוש גדול בשבילי, שכשמבקשים משיח מבחינה כזאת, אז זה להפך, זה מרחיק את המשיח, כי זה מעורר כתרוג בשמיים, וזה גם גדול באמונה, כי בעצם מי שאומר שיש צרות עכשיו, ויש רע, ויש כל מיני דברים לא טובים שקורים בעולם, זה בעצם גם גדול באמונה, כי אין רע בעולם, והשם רחמן ועושה רק טוב. האמונה אומרת שכל מה שאנחנו עוברים, בכלליות ובפרטיות, הכל מאיתו יתברך, והכל זה לטובה, הכל טוב, כי אין רע יורד מן השמיים. והכל מתוך אהבה עצומה של השם יתברך, כי כתוב גומל חסדים טובים לעמו ישראל. והכל ברחמים גדולים מאוד, כי הוא הרחמן, שמו נקרא הרחמן. וכשמה שאנחנו חושבים שמה שקורה עכשיו זה רע, אז זה חוסר אמונה. וחוסר אמונה מעורר כתרוג גדול. כמו שאומר רבי נחמן, שחוסר אמונה ופגם האמונה גורם לחרון אף בעולם, בעולם כולו, על כולם. איתני הטבע מדברים, גם על הגויים. ובמי זה תלוי? קודם כל בנו, אנחנו היהודים, שקודם כל יהודים נקראים מלשון הודיה, קודם כל להודות להשם על כל מה שקורה, על הטוב ועל המוטב, על מה שמבינים ועל מה שלא מבינים. וחוסר אמונה מרחיק את הגאולה, כי עיקר הגלות אינו אלא בשביל חסרון האמונה, אומר רבי נחמן. וממילא אי אפשר לקרב את המשיח על ידי חוסר אמונה. ורבי נחמן אומר שאמונה זו תפילה, ותפילה שמגיעה מחוסר אמונה, אז היא לא תפילה. היא תפלה, היא משהו תפל, כמו קורבן שיש בו מום. היא לא עולה למעלה. קורבן שיש בו מום לא מתקבל על ידי הקדוש ברוך הוא. לכן אם אנחנו רוצים להתפלל לגאולה, קודם כל אנחנו צריכים לחדד ולחזק את האמונה שלנו בהשם יתברך. קודם כל נאמין שכל מה שקורה עכשיו, כל מה שקורה, הכל, הכל בגימטריה זה אחד. אחד זה השם אחד, הוא שמו אחד. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אחדותו בכל משלה. אחד יחיד ומיוחד. הכל בגימטריה, כן? זה אחד. אז קודם כל, צריך להאמין שכל מה שקורה עכשיו, זה הכי טוב. להאמין שאין שום רע בעולם. שהכל מהשם. איך אנחנו אומרים? שהכל נהיה בדברו. הכל בדיבורו. שום דבר לא יקרה בעולם הזה אם לא הוכרז את זה למעלה. מפי הקדוש ברוך הוא בעצמו. שהוא רחמן. וצדיק, וישר, ואין עוול לפניו, והוא אוהב אותנו, אהבת עולם, והוא רחום ויחפר, יחפר עוון ולא ישחית, ואנחנו עמו ונחלתו, עם ישראל, עם קרובו, אנחנו קרובי משפחה שלו, אנחנו בנים שלו, הוא לא יעשה לנו שום דבר רע, הוא עושה ויעשה לנו רק טוב, ורק את הכי טוב. אז אם אנחנו רוצים להתפלל על המשיח, אנחנו נתפלל על משיח אחר. על איזה משיח אנחנו נתפלל? על המשיח שאומרים בקדיש. המשיח שיגדל את שמו של בורא עולם. המשיח שהוא זה שבא להראות
את עצמותו ומלכותו של בורא עולם. כי בעצם זו התפילה העצומה ביותר שאפשר להגיד, יתגדל ויתקדש שמר הבא. ואנחנו אומרים, על כן נכוון לך, אנחנו מתפללים ומקווים. למה אנחנו מקווים? לחיים קלים? שלא לנו צרות? שלא לנו בעיות? לא. אלא לראות מהרה בתפארת עוזך, וכל בני בשר גור בשמך, יכירו וידעו כל יושבי תבל, ויקבלו כולם את עול מלכותיך. זה הציפייה למשיח האמיתי. ועל זה צריך לכוון כשמבקשים משיח. וזה מקרב משיח. מביא גואל לבני בניהם. מי מביא גואל לבני בניהם? זה המשיח, נכון? אז למי? בשביל מה? למען שמו. למען שמו יתברך. באהבה. לא בשביל לפתור את הבעיות שלנו, כי כל אחד רוצה משיח כי אין לו חיים טובים, כי זה בגלל המינוס בבנק, וזה בגלל שילדים לא מתחתנים, וזה בגלל שהוא רוצה ילדים, וזה בגלל שהוא רוצה זיווג. כל אחד רוצה משיח, ודאי שכבר גמרו הצרות ומלחמות. ממש לא. זה מרחיק את המשיח. להפך, להגיד תודה על כל מה שיש, ריבונו של עולם, אנחנו לא מבינים כלום, אין שכל, אין דאגות, כך אומרים. אנחנו לא מבינים כלום, אבל אנחנו רק יודעים שאתה מנהל את העולם בחוכמה, אתה מנהל את העולם בצדק, ביושר, ברחמים, בחסדים, גומל חסדים טובים לעמו ישראל, חסדים טובים. לכן התפילה החזקה והעוצמתית ביותר על המשיח היא בעצם מתגדל ויתקדש, מתקדש שמר הבא. תפילה על שמו הגדול של השם שיתפרסם בעולם, שכולם ידעו שהשם הוא רק טוב, אין רע יורד מלמעלה. אז אנחנו צריכים להבין שכדי שנזכה לזה, למשיח באמת, כמו שצריך להיות משיח, אנחנו צריכים להיות קודם כל באמונה. ואמונה זה מלשון אימונים, להתאמן בזה כל יום, כל רגע ורגע. הכל מהשם, הכל לטובה. הכל מהשם, הכל רחמים. הכל בצדק, הכל ביושר. יש לנו אין סוף. תיאורים בתורה הקדושה, שאין אדם נוגע במוכן לחברו כמלוא הנימה, ואיזו עשיר שמח בחלקו, שתהיה שמח במה שהשם חלק לך, במה שהשם נתן לך, ומתוך זה להגיע לאמונה שהכל באמת מושלם בעולם הזה. הכל טוב, ואין מה לפחד, ואין מה לחשוש, כי הכל מושגח ומדויק. ומי שסובל, אז שישמח באיסורים, כי האיסורים מחפרים ומנקים אותנו לכבוד המשיח, כי אי אפשר להגיע למשיח כשאנחנו כל כך מלאים חטאים ועוונות, והוא רחום, יחפר עוון ולא ישחית. אז אנחנו צריכים לזכור את זה. ודבר נוסף, גולה וגאולה. מה ההבדל ביניהם? האות א'. האות א' זה אמונה, זה אמת. זה אלופו של עולם, זה אלוקות, זה אחד. הכל מתחיל באלף. וגם העניין של צרות, מי שחושבת שיש לה צרות, שימי את האלף, אלף של אלופו של עולם, של אלוקות, של אחד, אחדותו בכל משלה, ותקבלי אוצרות. אין צרות, יש אוצרות. כל צרה היא בעצם אוצר שהשם נותן לך כדי להביא אותך למקום יותר טוב, כדי לקבל את המשיח כמו שצריך. וכתוב שדעת קנית, מה חסרת? דעת זה קניין. דעת קנית זה קניין. תקני את זה, לקנות את זה. מה זה לעשות את זה קניין שלך? להבין שדעת זה חיבור. חיבור לשם יתברך, לתכלית. מה התכלית בעצם? מה כל העולם הזה בעצם? להמליך את השם. להמליך אותו שכל העולם ידע, ואמרנו שלזה יגיע המשיח, כי כתוב בעצמך פורקנה ויקרב משיחי. משיחי זה המשיח של השם יתברך. משיחי זה אומר המשיח שלו, של השם יתברך. כשאנחנו מתפללים על המשיח, שלא יפתור את הבעיות שלנו, אלא להגדיל את שמו של בורא עולם. אז בעצם, כשאנחנו יודעים שזאת המטרה והתכלית של העולם בכלל, להמליך את המלך, כי אין מלך בלא עם, לא יכול להיות מלך אם אין לו עם, אם אין לו נתינים שממליכים אותו, אז אנחנו מפספסים את המטרה. וכמו שכל דבר יש לו מטרה בחיים שלנו, הרי לא יעלה לדעת שמישהו יצא מהבית ויתחיל ללכת.
יש לו מטרה, או שהוא הולך לעשות קניות, או שהוא הולך לסופר, או שהוא הולך לעבודה, או שהוא הולך לרופא, לא יודעת, כל אחד מה המטרה שלו כשהוא יצא מהבית, לאן הוא הולך. או שעולים על האוטו ושמים ווייז, שמים כתובת בווייז, שמים מקום שלשם אתה רוצה להגיע. אותו דבר אנחנו, שבאנו לעולם הזה, יש לנו תכלית, למה באנו לעולם הזה? להמליך את השם, להיות עבדי השם, עבד הדקות שבריחו אנחנו. אנחנו לא בחרנו את זה, זה נבחר לנו. כפו לנו החגיגית, אין לנו משהו אחר לבחור, אנחנו חייבים לעשות את המטרה שלשמה באנו לעולם הזה. ולכן צריך להתחיל אותה מעכשיו, למה לחכות שיבוא משיח? מעכשיו נתחיל להמליך את השם עלינו, בעצמנו, וככה מתחילה הגאולה. כי דעת קנית מה חסרת? דעת זה חיבור. חיבור למה? להשם יתברך. חיבור לזה שהשם הוא טוב, וכל מה שהוא עושה זה לטובה, וכל מה שהשם עושה הוא מושגח ומדויק, וכל אחד מקבל את מה שהוא צריך לעבור. זה הכלל, זה התכלית. לעבוד את השם וללכת בדרכי השם. כדי לזכות באמת להכיר אותו, יתברך ולדעת אותו, שזו עיקר התכלית וזהו רצונו, שאנחנו נכיר אותו. וזה אמונה, ולהתאמן על זה. וזה מגיע משיחה. שיחה פנימית שאת עושה עם עצמך כל יום. כי משיח זה לא סתם בכדי אותיות משיח, מלשון שיחה. כשאדם משיח עם עצמו, בתוך הלב, גם במילים, גם בקול, שהשם הוא טוב, והשם הוא רחמן, והשם הוא משגיח, ואני בגן עדן, גן עדן זה פה, רבי נחמן אומר שאפשר פה כבר לחיות את גן עדן. כשאת חושבת שכל מה שהשם עושה, עושה לטובה, ולטובתך הנצחית, את כבר בגן עדן, את כבר מאושרת, את כבר בגאולה, את כבר במשיח. וכמו שאמרנו שגאולה וגלות, האות א' היא זאת שמפרידה ביניהם, אם את שמה את א', את אלוקות, את אלוקותו של בורא עולם לפנייך, אז כבר שום דבר לא מפחיד, אז את כבר לא בגולה, את לא בגלות, את לא בחושך, את בגאולה, את בימי משיח. וזה משיח, והיות שכולנו תודעה, כולנו תודעה אחת. ואם אדם אחד מרגיש את זה, ואת אחראית על זה, על המחשבות שלך, ואת חושבת את זה, שהמשיח הוא כאן כבר בתוך הלב שלך, כי את משיחה עם בורא עולם שיחות, התבודדויות, של אתה יודע מה טוב לי, ואני מקבלת את מה שאתה עושה בשבילי, ובשביל העולם באהבה ובשמחה, ותודה רבה לך השם על מה שאתה עושה, כי אני לא מבינה כלום, כי הכל טוב לי, הכל מיוחד רק בשבילי, בהשגחה מיוחדת, כי הוא מביט על כל אחד ואחד, וכל אחד יקר לו, כי כל אחד הוא בן שלו. אז זאת כבר גאולה פרטית שלך, וגאולה פרטית שלך מקרינה לכולם, כי כמיים המים לפנים, כן לב האדם לאדם, ברגע שאת חושבת מחשבות טובות, את מקרינה את זה לסביבה. אם תרצי או לא תרצי, זה משפיע אחד על השני. וככה כולנו בעצם, אם נחשוב את זה, שאנחנו כבר בתוך הגאולה ובתוך המשיח ומחוברים להשם יתברך, וממליכים את השם עלינו, מקבלים את רצונו, כי המלך אמר, המלך קבע, אז המלך יודע מה הוא עושה. והמלך הזה הוא טוב ואוהב ורחמן ואנחנו בנים שלו. אז כבר זה משפיע על כולם, וזה מביא משיח, זה מקרב את המשיח. זה התפילה האמיתית למשיח. אז באמת, בעזרת השם שנזכה כולנו ביחד להכיר בגדלותו של בורא עולם, כבר לגדל את שמו וכבר להפיץ את זה ולהמליך אותו, כי זה המשיח. יתגדל ויתגדל שמי רבה בכל העולמות, ויקרב משיחי. בימינו אמן, בטוב ובנעימים.